תחפשו ארוכים, או את מוטי, או את אור. אימאלה, גינתי, אימאלה! גול! באמת הרגשתי באמצע המשחק שם איזה תקירה. יאללה גני תקווה, איזה כיף חיים וקרים. אז חתמתי סוף סוף בקבוצה חדשה, FCGT גני תקווה. אז בואו נספר לכם ממש בקצרה על הקבוצה הזאת. היא קיימת מעל 10 שנים, משחקים שם, באמת רוטפים, רוצים תארים, קבוצה ככה בליגה ממש ממש מקצועית, ואני חתמתי. אז חברים יקרים, כבר תשימו לב למדים האלה, שבוע הבא עומד להיות לי מדים חדשים, ככה עם השם מוטי קיי. ואם אתם שואלים בעצם מה התפקיד שלי חברים יקרים, התפקיד שלי זה או קיצוני ימני, או קיצוני שמאלי, או חלוץ, אחד מהשלושה. והמטרה שלי בקבוצה הזאת זה כמה שיותר להוביל עם החברים שלי את הקבוצה לאליפויות, לגביעים, וכמה שיותר להגיע הכי רחוק שיש. אז אם אתם אוהבים את התוכן הזה חברים יקרים, אז תרשמו לי בתגובות שאתם אוהבים תוכן של כדורגל, הקבוצה מסייגת בעצם ביפו, בכל מיני ערים, ראשון לציון. ואם אתם רוצים גם לבוא לעודד אותי, אתם מוזמנים לרשום לי כאן למטה בתגובות איפה אתה משחק. משחקים הולכים להיות ממש ממש קשים. אז יאללה חברים יקרים, יאללה גני תקווה כאן למטה בתגובות, ויאללה בלגן, אני ממש מתרגש. עכשיו אנחנו הולכים למשחק ראשון, שיהיה המון המון בהצלחה, ויאללה גני תקווה! אוקיי חברים יקרים, אז עכשיו נכנסתי לאוטו, הולך לנסוע לחולון, ואני רוצה שתרשמו לי כאן למטה בתגובות מעכשיו, האם אני הולך לשים גול וכמה, ושימו לב כמה הולך להיגמר המשחק הזה. אז יאללה, מתניעים את האוטו, ויאללה בואו ניסע למשחק. יאללה גני תקווה באימונים, וואו וואו וואו, איזה קבוצה, איזה קבוצה, אימאלה. הופה, היידה, הופה יונה. השוער מספר אחת, רוי, המלך. מה, באים לנצח היום? ברור נצח, איפה? כן? ברור נצח. אלוף. מה עם ג'י-אר שם? אבל נצח, אחוות התימנים. יאללה, ניצחון. תחפשו ארוכים, או את מוטי, או את אור. גנתי אתם בגדול למשולש ההתקפי, שגנתי משחק תפקיד כפול. הוא גם קשר התקפי, אבל בשנייה שאנחנו מפנים בתוך השישה התקפי, הוא הופך להיות חלוץ. יאללה, גני תקווה! עוד אחד! עוד אחד! גנתי בחור. ענק, ענק, ענק! אחד! שלוש!
ניצחון, טוב חברים יקרים, אז לפחות הבאנו ניצחון. לא הספקתי לצלם את זה מהמגרש כי באמת רצתי הביתה, עכשיו אני הולך לשים לי שקיות קרח על התאומים. באמת הרגשתי באמצע המשחק שם איזה תקירה, פשוט התאומים התחיל לעלות ולרדת לי ובאמת כאב לי רצח, אבל איזה כיף, ניצחנו אותם 5-2. לדעתי בחצי הראשון שיחקנו יותר טוב, בחצי השני קצת פחות. אני יודע שלא היו הרבה קטעים מהמשחק, אבל בעזרת השם בבלוגים הבאים יהיו יותר דברים. באמת אני סחוט וגמור ואני אשים לי עכשיו קרח על הרגל ויאללה גני תקווה. אני מקווה שבבלוג הבא יהיה לנו הרבה יותר גולים, למרות שהיה לי גול ממש יפה והיה לו עוד איזה כמה החמצות סבבה. אבל תרשמו לי כאן למטה בתגובות איזה ולוגים אתם רוצים שאני אמשיך להעלות לכם, ואם אתם אוהבים את הוולוג של הכדורגל שהעליתי, אוהב אתכם המון חברים יקרים, נתראה בסרטונים הבאים.